המחנך היה לעצם מהיום אתם נפגשים, עלו את המודעות של מג'ד חלבי. נכון. זה לפי דעתי זה אירוע מאוד חשוב, במיוחד להיעדר מג'ד בשנה הרביעית. אנחנו מנסים לארגן משהו שיהיה חברתי, אירוע חברתי, אירוע ספורט, אירוע שיגבש גם הנוער, גם המבוגרים בדאלית אל-כרמל בעוספיא, למען קודם כל שנעלה את העניין של מג'די בחזרה בתודעה, ושנית שתהיה פעילות אטרקטיבית לכל תושבי דאלית אל-כרמל שבזמן הזה כל כך חסרה לנו. אני כמחנך בדאלית אל-כרמל רואה שהנוער אין לו מסגרות, אין לו לאן ללכת בכלל. לכן כל מי שעובד למען הצחת היום הזה והקמתו יבורך, והלווה ויהיו עוד לנו הרבה אירועים כאלה. מה יהיה התפקיד שלך? אני אחד המארגנים בקשר לכל היום הזה. אני עובד בתרומה, ואני אשמח מאוד לעבוד ולתרום את חלקי למען שהיום הזה יצליח. ואני מפה קורא לכל אנשי החינוך ביישוב שישתפו איתנו פעולה, כי היום הזה מאוד חשוב לכולנו. אלכס בראון, מה הקטע שלך בארגון של היום הזה, כאילו שמארגנים לכבוד מג'די חלבי? אני עוזר ומתנדב בשביל מרכז הספורט להרים פה אירוע שחייה המוצלח ביותר שאפשר, עם נבחרות ישראל ושחקנים טובים, וגם כמובן כל זה בשביל השחקנים הדרוזים שיבואו ויבנו פה נבחרת שחייה וייצגו בכבוד את המגזר שלהם במדינת ישראל. אני יזם שיוזם פרויקטים בתחום התרבות ובתחום הטכנולוגיה והתעשייה, ויש לי את המזל והכבוד להיות מעורב בפרויקט הזה, שהוא פרויקט תרבותי וספורטיבי שבעיני הוא יפה מאוד, אני מאוד אוהב אותו. ואוהב מאוד את המקום, אוהב את האוכלוסייה ומרגיש מאוד מאוד שמארחים אותי מאוד מאוד יפה פה. נזמי חלבי, אבא של החייל הנהדר, זה 4 שנים, הרבה זמן. הרבה זמן, ואנחנו ממשיכים עם התקווה, מקווים שיהיה לנו בשורות טובות. עכשיו, אתם מארגנים את היום הזה, והיום הזה אתה חושב מה הוא יכול לתרום? קודם כל, יש לנו כבר מודעות בכל העולם ובכל הארץ, מודעות חזקה מאוד. אנחנו רוצים לשמור על סדר היום הציבורי של מג'די, שיהיה בתודעה. אנחנו רוצים להכניס את כל החבר'ה שלנו, העדה הדרוזית במיוחד, ליום הזה, שיהיה תודעה גם בבתי ספר. אנחנו עברנו, שבנו עם כל מנהלי הבתי ספר ומסודר, גם השתתפו בצעדה ויהיה יקצוי לזה כל מנהל בית ספר בבית ספר שלו שעה לדבר מה המשמעות של חייל נהדר ומה זה חדש במגזר הדרוזי, ולדעת על מג'די ומה הולך ומתקדם, ויש אם יש דברים חדשים. מה המסלול של הצעדה? הצעדה הזאת תהיה מארבע כיווני של הכפר. זה מבית ספר כתב אצל מנהל רושדי חסון, וגם יש שהשתתפו גם בתי ספר מעוספיה אצל סלח כדור מנהל בית ספר ג'ים, וגם באבו ברהים שמשתתפת בית ספר חדשנית, כולל המנהלה של יד לבנים. כולם נפגשים במרכז הכפר, מקבלים אותם, מפריחים בלונים וישר להנה פיטנס למעלה המסלול. הכל מובטח עם המשטרה, מד"א, הכל יהיה מסודר כמו שצריך להיות. אחרי זה לבריכה פה שיהיה מסחיר אהבה של אלופי ישראל בשחייה, אנשים ותיקים ומפורסמים, ובשבע מתחיל הטקס עם מכובדים מכל הכפרים הדרוזים, גם שר הביטחון, משרד ראש הממשלה, שייך מופק טריף, ראש העדה הדרוזית, וראשי ערים, וגיבור ישראל, קהלני מהאגודה למען החייל, וזה מה שהיא פונה לכל האחים שלנו והחבר'ה שלנו בכרמל, כולם אחד אחד, בנייה שיבואו וישתתפו גם בצעדה ביום הזה, שזה חשוב לנו מאוד מאוד, עזרו לנו, תמכו בנו כל הזמן, הזדהו איתנו, תודה רבה לכולם. אנחנו עוד פעם מבקשים שביום הזה, שזה חשוב למשפחה ולכולם, הבן שלנו זה בן שלכם, לבוא ולהשתתף מהבוקר. גם השייחים, גם זה, פה לא תהיה תזמורת בכלום, שייחים מופק מגיע, אנשים מכובדים, שייחים שכולם ישתתפו, גם ילדים, גם צעירים, גם שייחים, כולם יכולים לבוא ולהשתתף ביום הגדול הזה. תודה רבה.